מזל טוב וברוכים הבאים לפינת התנור. והיום בפינה תראו קליפים רציניים שהכינו ילדים ברחבי הארץ לכבוד חגיגות בר או בת המצווה שלהם. לראשונה נראה את בן דדיה, שלא מבדיל בין ה' לעין. כולנו ראינו את הקליפ, כולנו צחקנו עליו וכולנו שואלים, למה? תהנו, זאת אומרת, בהצלחה. תראו אותי, אני קשוח ואפל. אני אוהב את החיים, כותב שירים, עושה תהים, ימי אחים והגבות בעין, פתאום גדלתי בר במצווה. גדלתי בר במצווה, גדלתי בר במצווה, גדלתי בר במצווה. תאמין לי, אתה לא צריך בר מצווה בשביל להיות גדול. גדלתי בר במצווה, יושב שעות מול המחשב, מהפלייסטיישן מתלהב, רק להב. אני אוהב את שר מכל הלב הערב, שר מהלב הערב, שר מהלב הערב. גם אני אוהבת לשיר מהלב הערב. שר מהלב הערב, שר מהלב הערב, מהלב הערב, מהלב הערב, ים סיפת ידי הומור. צניעות, כן. שמח לעזור, אוהב לזרום, בלי מעצור. עצור, זהו, אני לא מסוגלת יותר. בכל אופן, כולנו מכירים את הבת מצווה שמושלמת. ובכן, השגנו לכם את המקור של זה. ועוד כמה אנשים שהחליטו שצריך לצאת מתוך חפץ מסוים בשביל להיות מגניבים. בתוך עולם הדממה, בתוך השקט והשלווה, בתוך השקט והשלווה. גבירותיי ורבותיי, אורחים ואורחות. הפנינה. ההתרגשות גוברת. עד שהלב מתפוצץ. אוי! עוד מחיאות כפיים. אם תביטו עליי, תגלו במדי. ליידי גאגה? ששינוי מתרחש בי. מזל טוב, בכל אופן אנחנו נעבור למשהו טיפה יותר משעשע. בר מצווה שלא קורית כל יום. אוקיי, בבקשה. לשמור על השקט, תפנה עם הפנים לקהל. הורים יקרים, אורחים נכבדים. מה קרה? מה לעזאזל הוא עושה? מה קרה? תנו לי לצאת מכאן! מה הוא עושה? אני צריך לשירותים! למה לא הלכת לפני? עכשיו הכל מובן. טוב, וזהו בינתיים מפינת התנור. נפגוש אתכם בפעם הבאה. להתראות והרבה מזל טוב.